חברים יקרים, על 12 עמודים שוכן ועומד עם ישראל, כמו בית הכנסת הגדול כאן בווינה, באוסטריה. 12 עמודים האלה הם 12 השבטים, כמו שהם מצוינים כאן, על הפרוכת של ארון הקודש. הראשון ביניהם, הבכור ראובן. אבל בפרשה של הדף אנחנו רואים שראובן לא מקבל ברכה מעת יעקב אבינו, אלא ביקורת קשה. ומי שמקבל כראשון את הברכה הוא יהודה. המנהיגות של עם ישראל עוברת בכך מראובן הבכור אל יהודה הבן הרביעי. למה? מה קרה לראובן? איפה הפסיד את המנהיגות? האם זה בגלל שהוא מציע פתרונות שאינם ריאליים, אינם מציאותיים? כשיוסף נשלח לבור על ידי האחים, הוא רוצה להציל אותו, אבל האחים לא רוצים להציל את יוסף, לכן הם לא מקשיבים לו. כשהם באים ממצרים ונדרשים להחזיר למצרים את בנימין הקטן, הוא מציע לאבא ליעקב לקחת את שני בניו ולהמית אותם אם לא יחזיר את בנימין. אבל האם יעקב רוצה להמית את הנכדים שלו? בוודאי שלא. האם זה בגלל שהעיתוי של ראובן הוא לא עיתוי טוב, שהוא מציע דברים בזמן הלא ראוי, במקום הלא ראוי לכך? או אולי יש עוד רגע מפתח שהוא מסביר למה ראובן לא היה ראוי להיות המנהיג של עם ישראל. כשעשרת האחים נשלחו לכלא, לבית הסוהר, על ידי יוסף השליט הזר במצרים, הם שואלים את עצמם, מה קרה לנו? למה נזרקנו לכלא? והם אומרים אחד לשני, אבל השמים אנחנו על אחינו, אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו. שמענו את צעקותיו של יוסף כשמחרנו אותו לעבדות ולא התייחסנו אליו. ועל כן, השמים ומגיע לנו. באותו רגע אומר להם ראובן, אמרתי לכם, אל תחטאו בילד, ולא שמעתם. אומר להם ראובן, תמיד צדקתי, אמרתי לכם שלא לחטוא. למה עשיתם אחרת? באותו רגע ראובן הפסיד את המנהיגות, כי הוא בעצם, נכון שהוא צדק ושהוא צודק, אבל לא מספיק להיות צודק. הוא מאשים את האחרים, במקום לקחת אחריות ביחד ולהוביל את כולם ביחד, מתוך האחריות ההדדית והמשותפת, ולהוביל אל מקום טוב יותר ביחד, הוא מאשים את האחרים, אומר, אתם לא הייתם בסדר, ובכך הוא מפסיד את המנהיגות. יהודה שביחד עם אחיו אמר אבל השמים אנחנו, והוא זה שאחר כך עומד לפני בנימין ואומר תיקח אותי כעבד ולא את בנימין הצעיר, הוא זה שראוי להיות המוביל והמנהיג. מי שלוקח אחריות ביחד עם כולם ולא מאשים את האחרים, הוא ראוי להיות מנהיג, והוא בסופו של דבר עשוי להוציא צאצאה משיח בן דוד שיוביל אותנו בעזרת השם לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן. שבת שלום.